בוא נריע לו, חיות כפיים למלך החדש. עבריין שמגלגל מיליארדים וכולם משתחווים לעוד מלכותו, קיידמה, קלפי, נתניהו, אנחנו מעריצים כוח, אנחנו סוגדים לכוח, יש לנו טנקים, יש לנו נוסעות מטוסים, יש לנו מטוסים חדישים, יש לנו טייסים הכי... יש לנו טייסים הכי מיומנים בעולם, יש להם טצות, מיליוני דולרים. שולחים את המטצות שלהם בדיוק מדהים ומעלים באש ותימות השן את האויב ועוד כמה משפחות אל תפן בטעות, רק בטעות. יש לנו גם פצצת האטום, גלעד, יש לנו פצצת האטום, יש לנו פצצת האטום, יש לנו פצצת האטום ליום הדין הקרב ובא. אנחנו כל כך רוצים כתר מלכים בלבוש דירות ומכונות פאר ועבדים תאילנדים ופיליפינים ופלסטינאים שלגבו לנו את רצפות השתן שאנחנו משאירים אחרינו, של רצפות הפרקט החדשה שאנחנו משאירים אחרינו. כל כך הרבה מאלה אני ראיתי ומכיר, כל כך הרבה מאלה אני ראיתי ומכיר, כל כך הרבה מאלה אני ראיתי ומכיר, כל כך הרבה מאלה סיבים ומזיעים עליי ודוחקים בי. יש אבטן גבריאל מיומן ומוכן ומזומן, הם מדברים איתי אלוהים ולרחוניות ואני רוצה להקיא להם בפרצוף, אני רוצה להקיא להם בפרצוף, לגמור להם על הפרצוף. אז בואו נמשיך בצעדה הגדולה ונזכור טוב את הבית, את המקלט האטום, קופסאות הבטון שבו אנחנו יושבים, אוכלים, מעוננים, מזיינים, מקללים, נרכבים, מסתתרים, נחנקים, מרחלים, זוקקים, מסתממים, רואים, קמים, נופלים, רופסים, מעלים קרה, נחנקים משטויות ומתחבקים, מגרדים את המיצים, עוגרים את הדולרים, את השקלים וקופות החיסכון, וסותמים את העיניים טוב טוב, כן רגישות מדי, לרחשים תת-קרקעיים, ללחשים שמרחפים בחלל הבית בין הקירות והארונות והתרופות והסמלות והחליפות. יחי פלסטינה כבושה, אנא אלבי, פלסטינה כבושה. דתיים שונאים חילונים ששונאים דתיים, דתיים שונאים חילונים ששונאים דתיים, חילונים ששונאים חילונים דתיים, ערבים, שמאלנים, גזעניים, שונאים דתיים, נאצים, נאצים, ימנים, רוצחים, שמאלנים, דתיים, חילונים, חורקים, ספרדים, אשכנזים, מזרחים, יורים בדתיים, אשכנזים, ששונאים חיות ועושים מהגורים שלהם פרוות לדוסיות עשירות שאין להם כסף להכיל את כל ה-20 ילדים של מלוכלכים של הערבים המסריחים בגלל החילונים שמשלצים בצבא הכובש שלנו להגן על הכלב של ג'ורג' בוש אובמה, ששונא את הכלב המכוער של אהרון גבאי, של בית הכנסת הספרדי של פת ים, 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 של פת ים.